אז מי רוצה הידור מצווה שירים יד? יפה. מי רוצה פרשת וזאת הברכה שירים יד? הפרשה אני אעשה שבוע הבא במוסאיוף, אז תוכלו לשמוע את זה גם. טוב, נראה לי שהרוב המכריע לקח את הפרשה, אז אנחנו קצת נדבר על הפרשה. תביאו לי רק חומש, זה יהיה לעזר. ואת ההידור מצווה, צריך לעשות את זה פעם הבאה, חבל. מצוין. טוב. איי, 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 עין הרע. עין הרע. טוב. נתחיל. וזאת הברכה אשר בירך משה, איש האלוהים, את בני ישראל לפני מותו, ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר למו, הופיע מהר פרן ואת המרבבות קודש, מימינו אש דעת למו, אף חובב עמים, כל קדושיו בידיך והם תוקו לרגליך, יישא מדברותיך, תורה ציווה לנו משה וכו'. אז הפרשה הזאת, פרשת וזאת הברכה, היא נקראת תמיד בהושענא רבה. אף פעם לא קוראים אותה בשבת. אין פרשה הזאת בשבת. למה? כיוון, מה זה? בשמחת תורה. ולמה קוראים אותה בשמחת תורה? כי סוף סוף אנחנו שמחים לסיים את התורה. אדם שהוא מסיים משהו, הגמרא אומרת למה קראו לזה יום תבר מגל, ביום הזה ט"ו באב. רבן שמעון בן גמליאל אומר פעמיים בש"ס, ולאחרונה הבאתי את הגמרא הזאת הרבה פעמים משום החלק הראשון שלה. היום אנחנו נביא אותו משום החלק השני שלה. והגמרא אומרת, רבן שמעון בן גמליאל פעמיים, למד עמוד ב' מסכת תענית, קכ"א עמוד א' בבא בתרא. והגמרא מביאה שמה רבן שמעון בן גמליאל אומר לו, היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב וכמו יום הכיפורים. אז עד היום הבאנו את זה משום היום הכיפורים. היום אנחנו רוצים להבין זה משום הט"ו באב. והגמרא שואלת, מה מיוחד כל כך בט"ו באב? גמרא בתענית, דף למד עמוד ב', והגמרא מתרצת, מה מיוחד בט"ו באב? שבט"ו באב פסקו לקרות עצי המערכה. עד אז היה חם. החום הארץ ישראלי היה משאיר את העצים שהיו צריכים להיות על גבי המערכה בלי תולעים. לא היו עצים מתולעים. אבל מי ט"ו באב, אומרת הגמרא, תש כוחה של חמה, וממילא היה אסור לקחת עצים ולכרות את העצים האלה כדי שישימו אותם על גבי המזבח, כי הם היו מתולעים ועץ מתולע הוא פסול להיות על גבי המזבח. משום הקריבה עונה לפחתך, כמו לפך, לסולטן, צריך להביא את הכי יפה, להבדיל, גם להקדוש ברוך הוא צריך להביא את הכי יפה, מה שאמרנו זה אלי ואנווהו, שעומדת הגמרא בקוף למד ג' עמוד ב' מסכת שבת, י' א' מסכת סוכה, למד ג' סוכה, ב' עמוד א' מסכת נזיר, ופעם אחת בירושלמי, ב' עמוד א' מסכת פאה, וה' עמוד ב' מסכת פאה, תלוי איזה דפוס אתם לומדים. ושם הגמרא לומדת זה אלי ואנווהו, תתנאה לפניו במצוות, תעשה את המצווה הכי יפה. הוא הדין גם כאן צריך לעשות את העצים הכי יפים. והרבנו גרשום כותב את זה, ואני הבאתי את זה בשו"ת שלי, מרכבות ארגמן, חלק א', סימן א', אור החיים. ושם אני הבאתי שהוא כותב שהטעם שהיו עושים חגיגה בט"ו באב, שפסקו לקרות את עצי המערכה. אז פסקו, מה שייך זה לחגיגה? אדרבה, כשאתה עובד את השם, אז אתה צריך לשמוח שאתה סרווינג הקדוש ברוך הוא. אבל כאן אתה פוסק לכרות את עצי המערכה, מה שייך להיות שמח. ועוד רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב. ומה הגמרא מתרצת, מה היה בט"ו באב? פסקו לכרות עצי המערכה. היא מביאה עוד כל מיני תירוצים, אבל לעניין התירוץ הזה, מה כל כך שמחה יש בזה שפסקו לכרות את עצי המערכה? עד שזה נהיה שקול ליום הכיפורים, שלא היה ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב. פסקו לכרות עצי המערכה, זה הביג דיל, מה היה? אז הוא כותב שכיוון שפסקו לקרות עצי המערכה, היה להם זמן. וכיוון שהיה להם זמן, היו יושבים ולומדים תורה. וזה השמחה. זה השמחה, שמחת התורה. עד עכשיו אתה עסוק, עסוק במה? עסוק בעבודת השם. אבל מה זה עבודת השם? במצוות, לכרות עצי המערכה, היו עסוקים. ומעכשיו תש כוחה של חמה, כבר לא קורקים את העצים, הלילות מתארחים, ואז ממילא אפשר ללמוד יותר תורה, וזה היה שמחת התורה. כמו שהגמרא לומדת, סמך א' עמוד ב' במסכת ברכות. פפוס בן יהודה ורבי עקיבא, שתיהם יצאו להורג, ושתיהם היו הרוגי מלכות, רק רבי עקיבא זכה להיות מעשרה הרוגי מלכות, ופפוס בן יהודה היה סתם עוד אחד מהרוגי מלכות, לא זכה להיות מתוך העשרה, ויש נפקמינה ביניהם, ובהזדמנות אנחנו נבאר את זה, עץ חיים, וגם בשער הגלגולים, הביא על זה רבנו הרי מערכה שלמה, מה היה שם עם העשרה הרוגי מלכות האלה, מה הרעיון? אז בהזדמנות אנחנו נדבר בזה, אבל סוף סוף פפוס בן יהודה
היה נתפס למלכות, ורבי עקיבא גם נתפס למלכות, ואת שתיהם הוציא להורג. ופפוס בן יהודה אומר לרבי עקיבא, אוי לי, שאני נתפסתי על דברים בטלים, אתה נתפסת על דברי תורה. אשריך שאתה מת, שאתה נעקד, שאתה נרצח, שמקלפים אותך. הגמרא אומרת בדף סמך א', מסכת ברכות, חפתת מנחות, שהיו גורפים את, גורפים סמך עמוד ב' בברכות, גורפים את הגוף של רבי עקיבא עם הסריקות של ברזל, ובגמרא במנחות כתוב שיצא ממנו חתיכות בשר והיו מוכרים את זה. תראו מה עשינו לצ'יף רבי של היהודים, לרבי הראשי של היהודים. ככה מיתה אכזרית היה, היה מעשרה הרוגי מלכות, רבי ישמעאל כהן גדול, רבן שמעון בן גמליאל, רבי עקיבא, רבי חנניה מלך חינאי, רבי חנניה מתרדיון, רבי שבב הסופר, רבי חוץ פתאום מתורגמן, רבי אלעזר בן שמוע, רבי יהודה בן בבא, רבי יהודה בן דמה. ואחד מהם היה רבי עקיבא, מהשלושה הראשונים מהכתר, היה נשמה מאוד גבוהה, עקיבא בן יוסף. והוא כשהוא נפטר, על מה הוציאו אותו להורג? על זה שהיה מקיל קהילות ברבים, כמו את רבי חנניה בן תרדיון. מסכת עבודה זרה, בדף י' ז' י' ח', שהוציאו אותו להורג, הקיפו ספר תורה מסביב, הציתו בו את האש. על מה הוציאו אותו להורג? שהיה מקיל קהילות ברבים ומלמד תורה. אבל פפוס בן יהודה, כשגם הוא נמצא בבור, שגם הוא נמצא בכלא, בצינוק, שעוד רגע פותח הרומאי את הכלא ובוחר אחד מהם להוציא אותו להורג, ואחר כך השני, אחד דתו להמית. ועל מה הרבי פפוס בן יהודה בוכה? פפוס בן יהודה אומר, אוי לי! אוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים, ואשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. אז כמעט כל המפרשים כתבו שם, מה זה דברים בטלים? מצוות, מצוות. מה הוא עשה? היה מנענע לולב, היה מניח תפילין, היה עושה ברית מילה לילד שלו. זה נקרא דברים בטלים ביחס לתורה. זה נקרא דברים בטלים ליחס לתורה, כי סוף סוף תורה אין עליון ממנה. כמו שאומרת הגמרא במסכת מועד קטן, בבבלי כמובן, בדף ת', שכל חפצים לא ישבו בה, ופעם כתוב כל חפציך לא ישבו בה, מלמד אפילו כל חפצי שמיים לא שווים אות אחת של התורה. אם יש אדם שהולך, מכניס אלמנות, מכניס יתומים, עוזר למסכנים, עוזר לנזקקים, בטח בתמחוי, ויש אחד שיושב לומד תורה, זה שלומד תורה יותר שווה, מוריד על עצמו יותר שפע, מוריד לעולם יותר שפע, מתקן את העליונים, הרבה יותר מזה שעושה רק מצוות. ולכן כשהוא אמר, אוי לו שנתפס על דברים בטלים, אשריו רבי עקיבא שנתפס על דברי תורה, איזה דברים בטלים הוא דיבר? מה הוא היה בסנוקר? לאן הוא הלך? לאן הוא הלך? לבולדוק? לאן הוא הלך? לזום? לאומן? לאן הוא הלך? הלך, עשה מצוות, אבל מצוות ביחס לדברי תורה נקרא דברים בטלים. והוא הדין גם אצלנו. יכול להיות, יכול להיות. והוא שאומר את הגמרא על רבי עקיבא, על שזה נקרא דברים בטלים ביחס לתורה שלימד רבי עקיבא. וזה מה שאנחנו לומדים גם כן בגמרא. בגמרא במסכת תענית בדף למד עמוד ב', שהגמרא אומרת יום תבר מגל, שזה רבן שמעון בן גמליאל מכריז על זה כמו יום הכיפורים. לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב יום הכיפורים. אז יום הכיפורים אומרת הגמרא, בישלמה נמחלים עוונותיהם של ישראל, שנאמר אם יהיו חטאיכם קשה לגאל בינו מימי הדמוקרטו לקצמר יהיו. העוונות שלנו נמחלים ביום הכיפורים, ודיברנו על זה שבוע שעבר, לפני שבועיים, ולפני שלוש וארבע וחמש. די, תחנו את כל יום הכיפורים מכל הכיוונים. אבל, שואלת הגמרא, מה קרה בט"ו באב? גמרא מביאה כמה תירוצים מה היה בט"ו באב. ואחד התירוצים, יום תבר מגל. פסקו לכרות עצים מעצי המערכה. למה? כי החמה תש כוחה, עצים היו מטליים ולא היו. אבל לכאורה אין לזה טעם. אז על מה זו השמחה? השמחה מה זו עושה? אלא כותב רבנו גרשום, שמה בגמרא, וכמובן עוד הפעם הבאתי אותה בשוט בחלק א' סימן א', שהטעם הוא שהיה להם עכשיו יותר זמן לעסוק בתורה. אבל הם קרטו עצים, עשו מצווה, הם לא שיחקו, הם עשו מצווה. לכרות עצים לבית המקדש זה נקרא דברים בטלים ביחס לתלמוד תורה. ולכן אפשר עכשיו לעשות שמחה ולקרוא לזה יום תבר מגל, יום שהמגל שהיו חותרים, זה לא מגל שהיו לוקחים איתו את את העומר, אלא הכוונה גרזן, היה תבר מגל, היו שוברים את המגל, כאילו שוברים אותו ויושבים ועוסקים בתורה. ולכן זה שמחה שלנו, אנחנו שמחים בשמחת תורה, יש לנו שמחה, סוף סוף מה השמחה? סיום. הגענו לסיום של משהו ופותחים עכשיו פרק אחר, פרק יותר טוב, פרק יותר חדש, פרק של תורה, וגמרנו עם המצוות. וגם כאן, זאת הברכה נקראת ביום שמחת התורה, למה? כי אנחנו שמחים שסיימנו את כל התורה. יש לנו שמחה, פתחנו פרק,
פרשת שבוע, והיה לנו שיעור כל השבוע, כל השנה על פרשיות השבוע, וראינו קצת רשי וקצת אור החיים וקצת ספורנו וקצת מתוקים וחיסקונים ומתוקים וצ'וקולד ומרמלד על פרשיות השבוע. ועכשיו יש לנו שמחה שאנחנו מגיעים סוף סוף למעמד הנשגב הזה של שמחת התורה, ולכן קוראים את זאת הברכה ביום שמחת תורה, לא אמרו בשבת. זו הפרשה היחידה שלא קוראים אותה בשבת. אין שבת שמחת תורה, לא יצא שבת שמחת תורה, לא קוראים את הפרשה הזאת בשמחת תורה, ועל ידי זה גם מתבארת, אולי באלף, אולי בעין, מתבארת איזה קושייה. הרי סוף סוף המדרש אומר, גן נעול אחותי קלה, זו התורה שהיא כמו גן נעול. אין, היא סגורה, היא חתומה, קשה מאוד להבין אותה, הכל פה מדובר בצופן, בקוד, בסיסמאות, קשה להבין את התורה, היא חתומה, היא גן, היא כמו גן נעול, והמדרש אומר למה גן נעול? כיוון שיש בה גן פרשיות, וכשאני ספרתי את הפרשיות, אני מצאתי שיש בה יותר מגן פרשיות. אם תספרו פרשת ספר בראשית, אתם תמצאו שיש 12 פרשיות לספר בראשית. בראשית, נוח, לך לך וערך, עשרה תולדות, ויצא וישלח ויגש, מקץ ויגש ויחי. אז הנה, יש לנו 12 פרשיות. אחרי זה ספר הבא, ספר שמות, יש לנו שמות ועירה בו בשלח יתרום משפטים, תרומה תצווה כי תישא ויקל פיקודי. 11 פרשיות. ספר, אז כמה זה 12 ועוד 11? 23. תספרו עוד 10 של ויקרא צו שמינית עזרי המצורה אחרי מות קדושים ממור בער בחוקותיי. 33. תספרו עוד 11, כמה יש לנו בספר במדבר? במדבר נסו בעלתך שלח לך קורח, חוקת בלק פנחס מטות מסעה. עוד 10, כמה? 43. וכמה יש לנו בספר דברים? דברים ויתחן הנקב ראה שופטים כי תצא כי תבוא ניצמים וילך האזינו בזאת הברכה. עוד 11, כמה? 54, איך אומר המדרש 53 גן? גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום. אז זה תאימה גדולה. המדרש אומר, גן נעול, זו התורה שהיא נעולה, חתומה, ב-70 חותמות, קשה להבין אותה, מה לא נמצא בתורה, כמו שרבי שמעון בזוהר מברך את התורה, אורייתא, אורייתא, כמה סודות יש בך, את כמו עץ, מלאה במתוקים, בפירות מתוקים, בענפים, בשורשים, לא סתם זה נקרא עץ החיים, יש הרבה מתוקים, התורה הזאת היא מחיה את הבן אדם, כמו שלומד את הגמרא פעמיים בש"ס, כ"ז עבודה זרה, עין דלת סנהדרין, וחי בהם. ולא שימות בהם, אל תלמד תורה כשאתה מת, יאללה נו, נראה מה יש לו להגיד, יאללה נו, נשמע מה שהוא רוצה לומר, יאללה הוא מתרץ, הוא מקשנו, וחי בהם, תחיה את התורה הזאת, תחיה אותה על אחרים, וגם אתה כשאתה לומד תחיה אותה, תכניס בחיות, החיות שלך, שלא תהיה מהאינטרנט, מהכדורגל, מהפוליטיקה, מהתיאטרון, החיות שלך תהיה וחי בהם, כמו את הפלאפון אתה מתאים בחשמל, את האוטו אתה מתדלק עם דלק, גם נשמה תתדלק עם תורה, חי בהם, תחיה אותה, תאכל אותה, תשן אותה. לא סתם חזל אומרים פעמיים בשס, עבודה זרה יוטט, סוכה כפה א', ואומרים שם החזל, שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד, אפילו שיחת חולין של תלמידי חכמים. אז במקום אחד כתוב שיחה של תלמידי חכמים, מקום אחר שיחת חולין. אפילו שיחת חולין זה תורה. כשתלמיד חכם, איך הוא מדבר, איך הוא חושב, איך הוא מברך, הכל זה תורה. למה? כי הוא כולו ספר תורה. מה זה הספר שאתם, הגמרא אומרת, כמה טיפשה היה אני בבלעד, קמים לפני ספרי תורה ולא קמים לפני גברה רבה. ספר תורה זה רק תורה שבכתב, גברה רבה זה תורה שבעל פה. כמו שכותב הזוהר פרשת בלק דף רש ב', לא תשחית את עצה כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. מי זה עצה? זה תלמיד חכם שנותן עצה לקהילתו. קהילה שאין לה רב, הולכת מדחי אל דחי. רב ירא שמיים, רב האמיתי, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, אשר ילך לפניהם, אשר יורד תת ערך אשר ילכו בת המעשה אשר יעשו. הזוהר כותב שהוא כמו מטריה שמגן על כל הקהילה שלו מהצרות שצריך לבוא עליהם. כמה חשוב להיות דבוק לתלמיד חכם, דף למד בית עמוד בית בבא סנהדרין. הגמרא אומרת צדק צדק תרדוף אילך אחר חכמים לישיבה, אחרי רבי לבית שעריים, אחרי רבי מתיה בן חרש לרומי, אפילו הדרומי תלך. אחרי רבי עקיבא לבני ברק, אבל זה לא חידוש, אם אמרו עד רומי, אז בטח עד בני ברק. עד רומי תלך, לא סתם חזל אומרים, בבא מציעה למד ג', עבדת רבו, עבדת אביו, עבדת רבו קודמת. למה? אביו מביאו לעולם הזה, עולם שפל, עולם עייף, עולם מתיש, עולם שחזל אומרים, נמנו וגמרו נוח לו שלא נברא, עירו וניות ג', רבו מביאו למשכנות שעננים. לא לשכונת משכנות שעננים. מביא אותו לירושלים של מעלה. מביא אותו ליהנות משם, מצלצלי שמה, מצלצלי תרועה, מתענוגים ועידונים שקשה מאוד להבין אותם. כמה אדם צריך לשמוח בזה, שזכה להידבק ברב האמיתי.
ושזכה להידבק בתורת השם, תורת אלוקים חיים, שמחיה אותך, ולא תורה שאתה מת בה, תורה שאתה חי אותה. ולכן, כשבן אדם רואה את זה, אז הוא רואה איזה תורה יפה יש לנו, איזה תורה מחיה יש לנו, משמחת אותנו. אם אתה רוצה לדעת אם אתה קליפה או לא קליפה, אז תדע לך, אם אתה שומע דברי תורה, ומשמחים אותך, מרוממים אותך, זה עושה לך תסיסה בלב, זה עושה, מחיה אותך בלב, אז המצב שלך טוב. אבל אם אתה, לא משנה, יכול להיות הרב הזה, אתה לא אוהב לשמוע, לא נורא, לא חייב, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, ברכות דף נ"ח, לא חייב לאהוב את כל הרבנים. שמעת הרב ההוא, גם הוא לא נשמע לך, שמעת השלישי, גם הוא לא נשמע לך, ערבי, חמישי, אף אחד לא נשמע לך, אז אתה הקליפה, אתה קליפה. יש לך קוצים מהאבונות שעשית, שמה שחזל אומרים במרכות דף ג' אין אומרים בפני המת אלא דבריו של מת. על איזה מתים הם דיברו בדרך רמז? בדרך רמז דיברו על רשעים שבחייהם קרויים מתים, דף י' ח' ברכות. אז כשאתה לא יכול לשמוע דברי תורה, כל הגוף מגרד לך, אתה לא נהנה, זה לא משמח אותך, זה לא מרומם אותך, אתה קליפה, זה אתה הבעיה. לא התורה, התורה יפה, התורה שלמה, התורה תמימה. לפעמים התורה יפה, אבל מה לעשות? השף לא יודע להכין את האוכל. מה אפשר לעשות? יש אחד מחביתה אחת, שתי ביצים, קצת בצל ירוק, קצת, אני יודע מה, פטריות, קצת עירית, חותך, אני רואה אתם כבר מתים מרעב. קצת זה, הוא יודע להרים אותך בסעודה, ויש אחד, לוקח סטייק אנטריקוט, קילו 200, לוקח את זה, שם את זה, מקדיח את זה עם מלח, עם יותר מדי תבלינים, לא טעים. אז יכול להיות שאת השף הזה אתה לא אוהב, את השף השני אתה כן אוהב. אז אומרת הגמרא, יש הרבה שפים. יש חסידים, יש ליטאים, יש סקנזים, יש ספרדים, יש תימנים, יש רב שהוא גלות, רק מרביץ לך. ויש רב שהוא גאולה, רק מרומם אותך. לפעמים צריך, איך אומרת הגמרא, מסכת סוטה ממזיין עמוד א', שמאל דוחה ימין מקרבת, צריך קצת גלות וקצת גאולה. אי אפשר כל הזמן לתת על הראש, יברחו, אי אפשר גם לחדבק כל הזמן, לא יהיו ירי שמיים. יראת שמיים באה מהחץ, מזה שאתה יודע שיש דין ויש דיין ויש יום לאל היום והוא עתיד לדון אותך עם כל מה שאתה עושה, מצד שני כל פעם תדבר דין, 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 יברחו. אז אתה צריך קצת שוקולד, קצת טורטית, מה יש בזה? רחת חלקום, שוקולד או מרמלד, מעמול, מערות, תיתן להם שוקולדים. מצד שני, לפעמים גם להרביץ לתלמידים על הראש, קצת מזה ומזה אל תנח ידך, שמאל דוחה ימין מקרבת. ככה אומר רבי שמעון בן אלעזר. ולפי זה, אנחנו כמה שמחים שיש לנו את התורה הקדושה. יש אדם בשמחת התורה, הוא רוקד עם התורה, והוא שמח עם התורה. ולמה מקיפים את הבימה? למה מקיפים? תרקדו, קחו את הספר תורה ותרקדו. למה להקיף את הבימה? למה כל פעם מקיפים אותה? לראות לך שהתורה, יש ספר תורה על הבימה. בכל החיים שלנו אנחנו מוקפים סביב התורה. אנחנו אוכלים לפי התורה ושותים לפי התורה, אפילו מנגבים חוץ מכבודכם בבית הכיסא באיזה יד ומה חושבים ולא חושבים בבית הכיסא ואיך נמצאים בחדר המיטות עם האישה ומה עושים ולא עושים. הכל התורה מקיפה אותנו, כל מה שאנחנו עושים. על פן ישמר יזהר עם העיניים, עם הידיים, עם המחשבה, עם הרוח, הכל מסביב לתורה. היא זאתי שמנתבת אותנו מדרכי מיטה לדרכי חיים, ג' עמוד ב' חגיגה. אומרת הגמרא, מה דורבן זה מכוון פרה לתלמי אף, דברי תורה מכוונים את לומדיהם מדרכי מיטה לדרכי חיים. כמה אנחנו שמחים. שלכן אנחנו מסתובבים מסביב לתורה, שכל החיים שלנו זה מסביב לתורה. הכל אנחנו מסביב. מה קורה בחושן משפט עם הביזנס שלך? הכל יש הלכות. מה קורה עם אשתך, עם הזה? הכל יש לזה הלכות. מה מותר לך לדבר, מה אסור לך? מה מותר לך לשמוע? מה מותר לך להגיד? איפה מותר לך להסתכל? מה מותר לך לחשוב? הכניסו את עצמם להכל. התורה נכנסת inside out. למה? זה כל כך אמת. שכל פסיק ימינה או שמאלה, אתה תראה את האינפלואנס אחר כך, את ההשפעות אתה תראה בסוף. ולכן התורה שלנו, אנחנו מסתובבים בשמחת התורה ורוקדים מסביב לתורה, למה? לרמוז שאנחנו, כל החיים שלנו זה מסביב לתורה. ואיך יכול להיות בעולם שיהיה מסביב לתורה, ואתה לא לומד תורה? אתה מספר סיפורים, רוקד לי בשמחת התורה, ותמיד משאירים אדם אחד אצל התורה. למה? אחד שלא תהיה לבד. מה, היא צריכה אותך? מה זה אדם אחד אצל התורה? לרמוז לך, יש תורה שבכתב זה הספר, יש תורה שבעל פה זה הבן אדם. וכמו שאתה מסתובב מסביב לספר תורה, שזה תורה שבכתב, אתה מסתובב גם מסביב לבן אדם הזה. אז לא תמיד זה הרב שעומד שמה, אבל הוא רק פרזנט, הוא מייצג את זה שיש גם רב שצריך להסתובב מסביבו.
וצריך לטול ממנו עצות, וצריך לקחת ולשאול אותו הנהגות נכונות, ורעיונות, והלכות, וכל דבר צמיד אתה מסביב לתורה. היא חיינו ואורך ימינו. אתה לא יכול לבוא ליום שבת לשישי לבית כנסת ורק לשיר את זה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ואתה לא רואה אותו באף שיעור תורה. בא לפה לערבית ובורח. למה שלא תישאר? מה, אתה עושה לי טובה שאתה נשאר לשיעור תורה? אתה עושה טובה לעצמך. ואתה רואה אותו, טוב, את השיעור של פלוני אתה לא אוהב. תבוא לשיעור של אלמוני, גם לא מגיע. תבוא לשיעור של... לא מגיע. למה? כל הזמן מסביב לכסף. אז אנשים כאלה צריכים לשים את הכספת שלהם, ומסביב לכספת לרקוד. למה אתה רוקד מסביב לתורה? על מי אתה עובד שאתה רוקד מסביב לתורה? עוד טעם שרוקדים מסביב לתורה, למה? אור מקיף. כמו אני מקיף את התורה, התורה שומרת עליי ומקיפה אותי. אותי, את האישה, את הילדים. יש שתי אנשים באים, יש אנשים באים לרקוד בחתונה. מי לא אוהב ללכת לחתונות? אני לא כל כך שמח, לא סס על זה, אבל לפעמים בלית ברירה חייבים ללכת לשמח חתן וקלה. יש מצווה. ואב עמוד בית מסכת ברכות. הגמרא אומרת שם, כל המשמח חתן וקלה זוכה לחמישה קולות. כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, כל אומרים עוד את השם. אז הנה יש לך חמישה קולות, וזוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות. ויהי בבוקר ביום השלישי, ויהי קולות וברקים, וקול השופר חזק מאוד. משה ידבר, האלוהים יעננו בקול, גם שם נזכר חמישה קולות. אז יש עניין לשמח חסן וקלה, צריך לשמח אותם. כתבתי כבר תשובה בשוט שלי בחלק A, שהיום לא חייב ללכת לכל החתונות שמזמינים אותך, ומה שכותבים התוספות במסכת פסחים קופיות ג' עמוד ב', שמי שלא בא לסעודת מצווה הוא מנודה לשמיים. זה דווקא כשהוא יודע שכולם שם אנשים הגונים בסעודה. היום יש ודאי אינצ'י דלא מעלי בסעודה. ועוד, כשאתה יוצא מנקודת הנחה שהחתן לא היה רוצה שתבוא, הזמין אותך מצד הכבוד. הוא לא רוצה שכולם יבואו, רק הוא צריך לעשות קסטח שעשה וי והזמין אותך, הוא לא באמת רוצה שתבוא. אז ממילא גם זה עוד צד לצרף, והבאתי שם כמה וכמה סניפים, וגם הבאתי את חכם עובדיה יביע עומר חלק ד', סימן י"ט ביורי דעה. וגם שם הרב עסק והתעסק בסוגיה הזאת, וכתב שהיום לא חייב ללכת לכל חתונה שאתה מוזמן, סימן ק"ע, אורח חיים, שולחן ערוך, נקי הדעת שבירושלים. נקי הדעת, סנהדרין כ"ג, שם המקור, נקי הדעת שבירושלים לא היו מסבים בסעודה אם לא היו יודעים מי מסב עמהם. היום אתה בא לחתונה, אתה יושב בשולחן, אתה יודע מי מסב איתך? אז ממילא לא חייב ללכת לכל חתונה ולא לכל סעודת מצווה, וגם היום ספק מה זה נקרא חתונת מצווה, לא כל חתונה זה מצווה, אבל באים לחתונות, באים לחתונות. סיפרתי לכם את זה פעם, זה תמיד משעשע אותי, אבל אני חוזר הרבה פעמים על דברים שמשעשעים אותי בדרשות. וסיפרתי את זה פעם, שפעם הוזמנתי לחתונה במיאמי, חתונה של אחד התלמידים, שאם לא אני הייתי דוחף אותו להתחתן, אז כנראה שהוא לא היה מתחתן. היום הוא מחפש אותי, אחרי שאני חיתנתי אותו, אז כנראה שהוא לא כל כך שמח מהרעיון, אבל הוא עדיין נשוי עם אותה בחורה, והוא עשה את כל החתונה חלבית. אז סיפרתי את זה שהוא עשה את החתונה חלבית, וכל החתונה הייתה שם, אני יודע מה, רק דגים ופסטות, והיה שם בורקסים ובלינצ'יסים, והכל היה גבינות ומשהו. הוא אמר לי, החתונה הזאת עלתה הרבה יותר מאשר חתונה בשרית, כי בשר זה יותר זול מאשר חלב. וגם היה שם מפל של שוקולד, אתם מכירים את המפלים האלה של השוקולד עם השיחים? במקום שיח על האש, יש לך שיח עם תותים שאתה מכניס שם, תותים, מכניס שמה ומפל נער דינור, נגיד ונפיק מלכוד עמוי. אתה רואה שמה ומכניסים לך שמה את השיחים, גם שמה יכניסו לך את השיחים. ושאלה איזה שיחים, איפה וכמה. אבל זה ככה מכניסים. מה זה חתונה יפה, החתן בעל בלבן כמו שהיד, והחתונה הקלה באה גם כן בלבן, ושתיהם נכנסו לאולם והכל, ופתאום ראיתי אחד התלמידים שלי שמה, ואמר לי, אוף, רבנו, אוף. אמרתי לו, מה קרה, מה קרה? אז הוא אומר לי, אמרתי לו, אז לא תאכל בשר, פעם ב, לא יקרה כלום. הוא אומר לי, רב, אכלתי בשר לפני שעתיים. עכשיו, אתה יודע מה זה שאתה נמצא בחתונה חלבית ואתה לא יכול להכניס כלום לפה כי אתה בשרי? זה גיהינם. אז אחרי שעתיים ראיתי אותו, היה מבסוט, אמרתי לו, מה קרה, עבר הבשר? הוא אומר לי, לא הרב, לקחתי בקופסאות הביתה. אז אדם שמח, סוף סוף שהוא לא יצא פרייר, זה ככה יצא לו. בכל מקרה, כשבן אדם מגיע לשמחה, והוא מגיע לחתונה. כמה הוא שמח להגיע לחתונה? עכשיו, יש שמה בחתונה המשמחים, ויש את החתן. כשהחתן רוקד והמשמחים רוקדים, כל אחד רוקד מטעם אחר לגמרי. המשמחים רוקדים כדי לשמח את החתן. הבאתי את הגמרא, ברכות ואב עמוד ב', כל המשמח חתן זוכה לחמישה קולות. משמחים אותו, אז רוקדים ביחד איתו. בשביל מי הם רוקדים?
בשבילו, כדי שהוא ישמח. אבל החתן, למה הוא רוקד? למה הוא רוקד? הוא לא רוקד בשביל לשמח. הוא רוקד כי הוא שמח. סוף סוף, יום חתונתו, יום שמחת ליבו, חזל משווים את יום החתונה ליום השמחה. אין שמחה יותר גדולה מאשר שסיימת את מסכת היסורים של השידוכים. כמה פעמים אמרתי ששדכן ראשי תיבות שקרים דובר כספים נוטל, מספר לך סיפורים עליה, אומר לך חבל לך על הזמן, אתה הולך, אתה רואה שבאמת חבל לך על הזמן, אין מה לראות שמה, מה אתה תעשה? אתה מבקש איזה אחת רזה, אתה מקבל איזה אחת, אומר לך, היא לא רזה, לא רזה, רזה, אבל היא לא שמנה. אתה בא, אתה רואה, אין לה לא גוף, לא דמות הגוף, מרפסות לא חוקיות, בנייה לא חוקית, אקזמות כבר חצי עיר, אתה לא, זה לא מה שהזמנתי, זה לא מה שהזמנתי. אז אתה בצער, אתה ביסורים על זה שסוף סוף אתה מתייסר, כל פעם הולך לחפש אותה, כל פעם הולך ומחפש אותה. זה לא פשוט. עד שאתה בא ואתה בזה, ולפעמים חצי דקה, איך שאתה יושב על בזווית העין, עוד לא ראית אותו, אתה אומר, זה אין מה לדבר. זה פשוט שלא. אבל מה אתה עושה? עד שהיא באה ועד שאתה בא, ועכשיו אתה יושב סתם, עכשיו סתם אתה מושך פה שעה תחינה. סתם. ולפעמים אתה יושב במלונות, ובמלונות הם לא יכולים לשבת פה על חינם, זה פחות מ-60 שקל אתה לא יושב פה. אז אמר לי איזה אחד, אני יוצאתי, עשיתי חשבון, הוא אמר לי בישיבה שלי, יצא לי יותר מ-10,000 שקל, יותר מ-10,000 שקל, רק השידוכים האלה של ה... אתה לא יכול לשבת פה על פחות מ-60 שקל. למה? הוא התחתן מאוד מאוחר, ויצא להמון שידוכים, והוא לקח אותם לבתי מלון מכובדים, ויותר ככה, יותר מ-10,000 שקל הלך לו רק על זה. לא מדבר על המוניות ועל זה, רק על זה הוא אמר לי, רק על הקפה והוגה. אני שילמתי על קפה והוגה בחיים שלי 10,000 שקל. תראה מה זה. אז כשבן אדם מגיע ליום חתונתו, ליום שמחת ליבו, איזה כיף לו. הכל מאחוריי, זהו עכשיו, מכאן ואילך, שרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, בלא טובה, בלא שמחה, סמך בית עמוד בית מסכת ביבמות. עכשיו סוף סוף הוא שמח. אז יש כמה רוקדים. אתה מהצד משקיף, מחתונה שאתה לא מכיר, אתה רואה כולם רוקדים. רק מה? אתה לא... זה לא כמו החתונה האישה, חתן בלבן. בדרך כלל חתן, אתה לא מזהה בינו לבין הרוקדים, נכון? קלה ישר מסמנים אותה עם הסמלות שלהם. אבל חתן, אתה רואה מי זה, החתן מי זה, המסמכים לא רואה. אתה מהצד מסתכל, יש לך קבוצה של רקדנים, רוקדים. רק יחי ההבדל הקטן, אחד רוקד כי הוא שמח, וכל השאר רוקדים כדי לשמח. כשאנחנו רוקדים בשמחת התורה, כולם רוקדים פה בבית כנסת, ושמים ומזיזים כיסאות, וערק זכלאוי, ו-XO, ובלו לייבל, וכל המרעין בישן והמלאכי חבלה, ומביאים אותם פה, ועושים להם קידוש, וכולם מבסוטים ורוקדים. אתה מהצד רואה, כולם רוקדים. רק יחי ההבדל הקטן, יש כאלה שרוקדים, והם סתם, סתם מבחוץ באו. הם לא קשורים לתורה, הם לא מסתובבים מסביב לתורה, החיים שלהם זה לא תורה, שום דבר לא קשור אצלהם לתורה. עושים טעויות גסות בהלכה, מדאורייתא, לא שואלים, לא מתייעצים, כלום, אבל הם רוקדים, הם רוקדים, הם רוקדים כדי להיות שמחים, הם רוקדים כדי לשמח, אבל יש חתנים, יש חסן, והחתן כשהוא רוקד הוא שמח. כשאתה רוקד בשמחת תורה, אתה רוקד כי אתה חתן. איזה כיף לחתן, בשבילי האירוע, בשבילי השמחת תורה, בשבילי הקטרינג והכל בשבילי, כי אני החתן. אני לומד תורה, אני עמל על התורה, אני בא לפה כל שבוע לשיעור תורה, ואני פותח גמרא, ואני עושה איתים לתורה, ואני שומע דיסקים, ואני משתדל, אתה חתן. אתה רוקד בשמחת תורה, בראבו, מגיע לך לרקוד בשמחת התורה. כי התורה הזאת, השמחה הזאת היא בשבילך. אבל לעומת זאת, האחרים שהם רוקדים, הם לא קשורים לחתונה. הם סתם רק באו ככה לרקוד, אבל הם לא באמת החסן, הם לא החתן. אז עליהם לא נאמר יום חתונתו, יום שמחת ליבו. זה לא חתונתו, הוא לא התחתן עם התורה. התורה נקראת אישה, כמו שכותב הגר"א, אשת חיל מי ימצא, חיל גימטריה 48, רמז ל-48 דברים שהתורה נקנית בהם. משנה באבות, בפרק ו', משנה ו', תלמוד, שמיעת האוזן, ערכת שפתיים, בינת הלב, אמא איראן, נפס שמחת תורה, שמשכו חכמים, דקדוק חברים, פלפול תלמידים, שום, מקרא משנה, מאוד דרך ארץ, מאוד שינה, סחורה, שחוק, ערך הפיים. בקיצור, עד ותומר אסתר למלך בשם מרדכי. 48 דברים, תורה נקראת אשת חיל. אתה התחתנת איתה, אז ראוי לך לשמוח בחתונה שלך. אתה החתן, אשריך. אבל יש כאלה שהם רק בחוץ, חוצניקים, שבאו, הם לא קשורים לחתונה. אתה מייקשור, אתה תדאג שאתה חתן. אוי ואבוי לך אם בשמחת התורה אתה לא חתן.
אוי ואבויים, בשמחת התורה אתה מסתובב סביב התורה וזה סתם שטויות, היית צריך מסביב לכספת שלך להסתובב, מסביב לכסף שלך, מסביב לאישה שלך, מסביב לתאווה שלך להסתובב. התורה היא חייבת להיות הסנטר, המרכז, וכל החיים מסתובבים סביב התורה, כל החיים מסביב לתורה. ואם זה לא ככה, אז אוי ואבוי לך, וזה גם הסוד של הסביבון. יש מרכז וכל הזמן מסתובבים, שככה עם ישראל, מסתובבים מגוי לגוי, מממלכה אל אחר, אל עם אחר, מבית הכנסת לבית המדרש, מבית המדרש לראש השנה, מראש השנה ליום הכיפורים, יום הכיפורים לחג הסוכות, מחג הסוכות, ככה אוספים כל הזמן מצוות, כל הזמן אוספים עוד הפעם מצוות. ואוי ואבוי אם אתה לא מסתובב, כי ברגע שהסביבון מפסיק להסתובב, הוא נופל ואז נשמה שלו יוצאת, הוא לא נקרא סביבון. כל הרעיון של השם שלו, המהות שלו, סביבון. זה שהוא מסתובב כל הזמן, וגם אתה צריך להסתובב סביב לתיבה כל הזמן עם התורה ולדאוג שאתה תהיה חתן ולא סתם איזה משמח מבחוץ שבא ליהנות מהסעודה. הרבה חילונים באים לבית הכנסת, הרבה חילונים, לפעמים גם חילונים שמתפללים כל שבת בבית כנסת, גם הם באים לבית כנסת. זה לא אומר שהם חתן, לא אומר שהם חתן, באו, יש קצת גוד טיים. מוזיקה, אוכל, שתייה חריפה, למה לא? בוא נרקוד, דגלים לילדים, למה לא? בוא נוציא את הילדים לבית הכנסת, יקבלו פקלח עם כל מיני ממתקים, למה לא? הוא מסכן, הוא בכלל לא חתן, בשביל מה הוא בא? בשביל גוד טיים, הוא יכל לבוא לפה, הוא יכל ללכת לאומן, הוא יכל ללכת למסיבה אחרת, הוא לא חתן. אבל כשאנחנו רוקדים בשמחת התורה, אנחנו שמחים, יש לנו very very good reason to be happy. אני פעם אחת הייתי בקווינס, אז הייתי שם באיזה בית כנסת, והיה שם איזה רב אחד, איזה שיעור הוא נתן, כולו אקסייטמנט, כולו אלקטרסי, מה זה ככה נתן שיעור? אמרתי, לא תמנע טוב מבעלה, ואחרי השיעור הלכתי to give him a compliment, מה יש בזה? תגיד מילה טובה לרב. הלכתי, אמרתי לו, רבי, I be honest with you, הוא לא דיבר עברית, I be honest with you, this is one of the amazing lectures that I ever heard. לא שמעתי דבר כזה amazing, but you know what? It's not what you said, it's how you said. זה לא מה שאמרת, זה איך אמרת. זה amazing, the way that you give the lecture with such excitement, enthusiasm. אז הוא שמע אותי הרבי ואמר לי, I be honest with you, רבי מאיר, without the Torah, otherwise I don't have any reason to live. אין לי שום סיבה לחיות אם לא התורה. ואחד כזה שאין לו שום סיבה לחיות אם לא התורה, עליו כתב הרמב״ם בהלכות רוצח פרק זין הלכה א', חיי בעלי החוכמה ומבקשה בלא תלמוד כמיתה חשובים. זה הלשון של הרמב״ם, חיי בעלי החוכמה ומבקשה בלא תלמוד כמיתה חשובים. כי הוא בדיוק זה מה שהוא אמר, otherwise I don't have a reason to live, אין לי שום סיבה לחיות אם לא התורה. וכשבן אדם ככה, שהתורה היא החיים שלו, אז הוא מסתובב מסביבה, והיא מסתובבת מסביבו, הוא שומר עליה, אז היא שומרת עליו. הוא נאמן לה, היא תהיה נאמנה לו, בשעה שהוא יצטרך לצאת מהעולם, והוא יצטרך פרוטקשן מהמסתינים, מהמקטרגים, מהסטרה אחרה, היא תגן עליו. ולכן כמה חשוב להיות קונקט לתורה. אני גם אומר תמיד, כשיש לך ילדים קטנים, לך תפלל איתם במקום שיש שם כובע שחור. לך תפלל איתם בקהל שזה כובע שחור. איי, אבל מה זה משנה? מה זה משנה? הקרמה שבלב. אני מכיר את הקרמה שבלב. יש הרבה אנשים שיש להם כובע שחור וחולצה לבנה ולב שחור גם. אני מכיר את כל זה. אבל הילד צריך לראות חרדים. אף פעם אל תביא קריטיסיזם, ציניות, ביקורת לרבנים ולחרדים באוזניים של הילדים שלך. כי מה שיקרה, הילדים יגידו, הנה, אבא אומר שהם רמאים, אז רמאים. מה עשית? הורדת את כל הרבנות, את כל התורה הורדת לילד שלך. תמיד צריך לשבח ולפעמים גם להגזים בשבחים לרבנים. תראה, הרב הזה יודע את כל השס, הרב הזה עשו לו מבחנים, יודע את הכל. הרב הזה, מה ששואלים אותו הוא יודע. זה הרב הזה מבריק. צריך תמיד לרומם אותם שהם יגידו, וואו, אנחנו גם רוצים להיות כאלה. אבל ברגע שהם רואים אבא בטטה, שכל היום רק מדבר על שטויות, על רבנים, מדבר עליהם ומעביר עליהם ביקורת, אפילו שיש לך בלב, ואפילו שיש לך גם בפה, שזה גם כן שאלה, אבל למה ליד הילדים? למה ליד הילדים? תמיד תרומם אותם. ולא מספיק רק לדבר על הרבנים. צריך להתפלל עם ילדים במקום שיש כובע שחור. תמיד אני אומר, לכל אלה ששואלים אותי עצות, איפה לקנות בית, חפשו מקום שיש כובעים שחורים. הילד צריך לראות רבנים, צריך לראות איך מתפללים שמה. צריך לראות את הדממה, בהנחה שיש דממה ושקט, בהנחה שהכל הוא עולם כמנהגו נוהג. לא מדבר על הרמאויות שיש היום.
עזבו את זה, מי דיבר על זה עכשיו? אני מדבר קהילה של ירי שמיים, אין הרבה אנשים עם כובע שחור, כמה אנשים עם כובע שחור? לא יכול להיות, הגמרא אומרת במסכת מגילה, עיר שאין בה 10 בטלנים אסור לדור בה, בטלנים היינו תלמידי חכמים עם כובע שחור. זה צריך, הקהילה צריכה ללכת להביא מבחוץ אנשים עם כובעים שחורים שהתפללו פה. זה מראים את כל יראת שמיים של הקהל. רק לבוא ולתת ביקורת, כמה זה חשוב שהילד הקטן יראה כובעים שחורים שאתה תתפלל. אני היה לי איזה אחד בלונדון, אמרתי לו, אתה צריך לקנות כובע שחור. והוא לא תלמיד חכם. וזה היה הנהגה שבהתחלה אני לא הסכמתי לה. מה זה? כל אחד יבוא ישים כנפץ קטייס? אם מגיע לך, תשים. לא, מגיע לך, אל תשים. אבל הוא היה במדרגה שכבר היה ראוי להשים, ואמרתי לו, אתה צריך להשים בשביל שהילד שלך יראה אותך, לא בשבילך. הילד צריך לראות אבא כובע שחור. והכובע שחור זה רק אלמנט. אני מנסה להעביר איזה יסוד הרבה יותר עמוק מאשר כובע. מי מסתכל על חיצוניות? הרי אנחנו יודעים שלא מסתכלים על חיצוניות. אבל האלמנט כאן, שכמה חשוב גם להראות יראת שמיים, ולא רק לדבר, ולא רק להיות ירא שמיים. אתה צריך להראות את זה. אתה גדול כבר, אתה מבין שיש רמאויות ויש שקרנים, ולא הכובע ולא חיצוניות, אבל הילד לא מבין. הילד כן צריך לראות את זה. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב להשקיע עליהם. אחר כך בגיל 13, 14, 15, הילד הזה יוצא שבבניק. למה יצא שבבניק? בגלל שאתה אכלת אותו שורש פורה ראש ולענה. אתה בא עכשיו בתלונות למה הילד יצא ככה? איך דיברת על רבנים? איפה התפללת עם הילדים? כמה השקעת עליהם? כמה רוממת או שהורדת את כל הערך של הרבנות מול העיניים של הילדים? כמה זה חשוב? והנה, אנחנו רוקדים מסביב לספר תורה בשמחת התורה, למה? לרמוז שכל החיים שלנו זה סביב התורה. הילדים ראו אותך פעם מרים טלפון לרב? הילדים ראו אותך פעם אומר לאשתך או לילדים, שאלנו את הרב הרמה ואמר אסור? איפה אתה נמצא בכלל? איפה? אחרי זה אתה בא, אתה שואל למה הילד יצא ככה? נו באמת למה? הראית לו שאנחנו מבוטלים לדעת תורה? הראית לילד מה זה יראת שמיים, מה זה רב? הכנסת פעם רב אליך לבית והתנהגת אליו כמו מלך, שהילד יראה מה זה מלך? מה זה מלכות, מלכי רבנן? או שאתה ככה מלמעלה, רק בחדשות רואים רבנים. זה כל כך מהותי, זה פטלי. זה לזרוע בילד יראת שמיים, בכל הדרכים והאלמנטים שאנחנו יכולים לעשות את זה. ובפרט בדור אומלל כזה. לכן, כשאנחנו רוקדים בשמחת התורה מסביב לספר תורה, אתה צריך לדאוג להיות חתן. ואם לא להיות חתן, אז לכל הפחות להיות שושבין. אתה צריך להיות גם שושבין של התורה. יש רבנים שכל היום לומדים תורה, הם החסנים. אתה לא חסן, אל תהיה חסן, אבל שושבין לספר תורה, מחובר לרבנים, מחובר לחכמים, לא שושבין ראשון, שושבין שני, best man, whatever, call it whatever you want, אבל אתה חייב להיות connected to the Torah, ולהראות את זה, לא רק להיות את ככה, גם להראות את זה. אומר הפסוק צדק צדק תרדוף, הצדק חייב להיראות ולא רק להיעשות. אתה ירא שמיים, אתה צריך להראות את זה גם, ולא רק להיות. אז אני מכיר את הוורט, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, וזה הולך לפי הסדר, לעולם יהיה אדם. קודם כל תהיה בן אדם. ירא שמיים אחר כך בסתר, בסוף בגלוי. היום כולם הם קודם כל בגלוי, אחרי זה בסתר, וזה הלוואי גם יהיו בסתר. אבל נעצרו שם עם הגלוי. נו מה? אז מי שהוא חכם רוקד בשמחת התורה, הוא מביא את הילדים שלו, ילדים יודעים, אנחנו רוקדים עם השושבין של התורה, זה אבא. או עם החסן של התורה, זה אבא. לא באנו לרקוד פה ולהקפיץ בלו לייבל. לא באנו פה להקפיץ את הקילות ולאכול אורגות. באנו פה לשמוח, כיף לנו. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה נעפה מאוד ירושתנו. כמה גויים נמצאים בחוץ, כמה חילונים נמצאים בחוץ, כמה דתיים חילונים נמצאים בחוץ. ואנחנו נכנסים בתי כנסיות, בתי מדרשות, עוד פעם פותחים את אותה גמרא שפתחנו כבר 100 פעם, ומריחים בה כל הזמן ניחוחות חדשים, ועוד הפעם לעולם יהיו בעיניך כחדשים, ותואמים בטעמים חדשים, ורואים אותם מזוויות חדשות. אורייתא, אורייתא! היה משבח אותה רבי שמעון, כמה אורות יש בך, כמה ניחוחות יש בך, כמה טעמים יש בך, כמה את משמחת אותנו, כמה את הנחמה שלנו. ולכן בשמחת תורה אדם צריך לשמוח ולרקוד עם התורה. וזה הטעם, למה לא קוראים פרשת וזאת הברכה בשבת? למה תמיד קוראים אותה בשמחת התורה? שתמיד אנחנו יוצאים מהגדר הרגיל שלנו לקרוא פרשיות בשבת, וקוראים את זה ביום בפני עצמו. שלא תגיד שהשמחה היא על השבת. השמחה היא על התורה. אי, אבל אמרנו שיש 54 פרשיות, והמדרש אומר, גן נעול אחותי קלה, גן כי מתארח 53 לרמוז לתורה.
53, המדרש צודק, 53 פרשיות שנקראות בשבת. אבל הפרשה האחרונה, זאת פרשת וזאת הברכה, היא נקראת תמיד בשמחת תורה, ולא סתם הלשון שלה, וזאת הברכה, נקראת בשמחת תורה, שמי שישמח עם התורה יקבל זאת הברכה. כי התורה היא החיים שלנו, והתורה היא הנחמה שלנו, והתורה היא הברכה שלנו, ובלעדיה אנחנו לא שווים כלום. וכמו שכתב הרמב״ם, חיי בעלי החוכמה מבקשה בלא תלמוד מיטה, מיטה רוחנית, גביעה רוחנית, ואתם יכולים ללכת ולראות את החילונים היצא מהם מסכנים. אנחנו מרחמים עליהם, שונאים אחד את השני, מקטרגים אחד את השני, מחפשים אחד את השני, עסוקים בהורדת, הוספת, ניפוח. מה הם עסוקים? הכל אצלהם זה או חיצוניות או לשון הרע, או עולם הזה, או גשמיות, קצת יידישקייט, קצת עירת שמיים, קצת אהבת השם, קצת קרבת השם לטוב. איפה הם נמצאים? ואנחנו, ברוך השם, הבדילנו מן התויים ונתן לנו תורת אמת. חי העולם נטע בתוכנו, כמה אנחנו צריכים לשמוח, כמה אנחנו צריכים לברך כל יום ברכת שלא עשה לי גוי בכל קירות ליבנו. שאנחנו שמחים שאנחנו לא הגויים, שאנחנו שמחים שאנחנו לא חילונים, שאנחנו שמחים שאנחנו לא עובדים על עצמנו שאנחנו דתיים, שאנחנו משתדלים בכל הכוח להיות ירא שמיים, ולעמול על התורה, וכל רגע שיש לנו להשקיע בה, אז אנחנו חתנים של התורה, מגיע לנו לרקוד. אשריך, מזל טוב, יום החתונה שלך, מזל טוב. ולכן אנחנו נמצאים ביום שמחת תורה, וצריך לשמוח, וזה הטעם למה קוראים את הפרשה הזאת, ביום שמחת תורה. אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם להיות חתנים אמיתיים ונאמנים לתורה. הבאנו את ה-USB שלנו רבותיי, כבר לא נשארו הרבה. כל הדיסקים שלנו, 20 סוגים של דיסקים. דיסקים ביור על כל פרשיות השבוע, דיסקים ביור על ספר תהילים, דיסקים ביור על ספר על שיר השירים, דיסקים ביור על ברכת העמידה שעה כל ברכה, דיסקים ביור עד לדיסק האחרון, שזה כמובן הדיסק עם מסע הנשמה, מה קורה אחרי שמתים, 30 שעות, מה קורה אחרי שבן אדם נפטר מהעולם. אני תמיד אומר, מי שישמע את דיסק 20 ולא יזוז אצלו כלום, יקבל ממני תעודת סתום. לא יכול להיות שלא יזוז אצלך כלום. איפה יראת שמיים שלך? אתה שומע מה קורה אחרי שמתים, שומע על חיבוט הקבר, שומע על הדין, שומע על המלאכי חבלה, שומע על השלושה ימי האופל אחרי המיטה. איך לא יזוז אצלך כלום? אז אתה סתום, כנראה משהו סתום, אין יראת שמיים. אין יראת השם במקום הזה, על כן הרגוני על דבר אשתי. יעשה כל דבר אדם בלי יראת שמיים, אפילו ירצח. ולכן כל הדיסקים האלה ועוד תוספת של דיסק על החגים, הוספנו שם עוד שיעורים על החגים, הכל הצטמצם ובא בכרטיס USB אחד קטן. מכניס אותו לאוטו, כל הפיילס נפתחים לך על המחשב, כל הפיילס נפתחים, הכל נמצא אצל אמנון, ותוכלו להשיג את זה כאן בסוף הדרשה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם בעזרת השם, גזרות טובות, ישורות ונחמות, יראת שמיים, משאלות לבכם לטובה. רבי חנניה בן עקשיא אומר,